בשנים האחרונות, האיום הצבאי מהזירה הלבנונית הפך לאתגר משמעותי לביטחון הלאומי של ישראל. והוא ילווה אותנו גם בשנה הקרובה. חיזבאללה התעצם והשתדרג מאוד מאז מלחמת לבנון השנייה, והוא הפך לאיום הקונבנציונלי העיקרי עלינו, כאשר הטילים שברשותו, ובמיוחד הטילים המדויקים שהשיג בעזרתה האדיבה של איראן, יכולים להגיע לכל נקודה בארץ. תראו, זה נכון שחיזבאללה, כמו גם איראן, נתון כיום תחת לחצים מאוד קשים, גם מתוך הבית וגם בזירה הבינלאומית, וכולם מעריכים שאין לו אינטרס במלחמה רחבה עם ישראל. לעומת זאת, מסתבר כי גם לחיזבאללה וגם לאיראן יש אינטרס בחימום הגבול מדי פעם, ועימותים מוגבלים כאלה יכולים להידרדר ולהתרחב. חשוב גם לזכור שחיזבאללה לא פועל רק בשם עצמו, ומעבר להיותו כלי שרת לטובת האינטרסים של איראן, הוא מהווה את חוד החנית של הציר השיעי כולו. לאחרונה גם ניכר הידוק הקשר והתאום המבצעי בין איראן וחיזבאללה לארגוני הטרור בעזה, כך שהיום ברור לנו, כי קיים סיכוי גבוה לכך שכל עימות צבאי משמעותי יהפוך לעימות רב-זירתי. לכן, צה"ל יידרש גם בשנה הקרובה לשמור על ערנות ומוכנות ולאמץ מוד פעילות פרואקטיבי שמטרתו החלשת חיזבאללה ושימור משוואת ההרתעה מולו.